אנחנו אוחזים במאמר את שבתותיי תשמור בליקוטי תורה. אנחנו אוחזים בפרק ג' החניין העלייה מהו. דיברנו בשיעור הקודם בעריכות שהנשמה ירדה למטה בשביל עלייה, והאם העלייה היא בגן עדן או שהעלייה היא בעולם התחייה. והיום אנחנו נלמד שעיקר העלייה של הנשמה בירידתה לעולם הזה, איזה עלייה? העלייה היא מה שהנשמה אחר כך חוזרת לעולם התחייה, ובעולם התחייה יש לנשמה את הגילוי של אור אינסוף הבלי גבול, וזה נעשה בעיקר על ידי קיום המצוות. כשאדם מקיים מצוות, כי תורה היה לנשמה גם בעולם העליון, אבל קיום המצוות לא היה בעולם העליון. ירידת הנשמה למטה ובריאת העולם זה בשביל העניין של קיום המצוות, ולכן גדול תלמוד שמביא לידי מעשה, כי מה שהנשמה יכולה להגיע באמצעות המעשה המצוות זה יותר נעלה ממה שהיה לנשמה בעקבות מה שהיא למדה תורה למעלה. בואו נראה זה בלשון של המאמר. אך עניין העלייה מהו, וגם להבין הנה נודע דעיקר קיבול השכר ובזמן תחיית המתים. מאמר הזל, ודע שמתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא, שאם הפירוש על גן עדן מהו לשון לעתיד, הלו הגן עדן ישנו גם מתה לנשמות בצאתה מן הגוף. במשנה באבות כתוב, המשנה שנלמד בפרק השבת הקרובה, ודע שמתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא. גן עדן זה לא לעתיד לבוא, גן עדן נמצא כבר עכשיו, זה רק מגיע לאדם אחרי זמן היותו בעולם הזה. אבל גן עדן לא צריך לחכות לזמן עתידי, זה כבר עכשיו נמצא. אז מזה שהמשנה אומרת ודע שמתן שכרן של צדיקים לעתיד לבוא, זאת אומרת שהמתן שכר זה לא בגן עדן שנמצא עכשיו, למתן שכר זה רק לעתיד לבוא בעולם התחייה. אלא בוודאי, הרמב״ם כותב את זה בפירוש, הרמב״ם כותב שמה שקוראים לעולם הבא, עולם הבא גן עדן, זה לא מכיוון שהוא לא נמצא כרגע, אלא מכיוון שהוא בא לאדם אחרי זמן היותו בעולם הזה. אבל זה לא עולם שהוא לא נמצא, הוא נמצא כרגע. מה שאין כן תחיית המתים, זה עדיין עוד לא הגיע הזמן, זה לא נמצא. עולם התחייה לא נמצא עדיין. התקופה של תחיית המתים והאור של תחיית המתים עדיין לא נמצא. אבל עולם הבא שהוא גן עדן נמצא עכשיו, רק עוברים ממקום למקום. אבל זה נמצא מתחילת הבריאה, וזה לא נקרא לעתיד לבוא. כמובן שאומרים עולם הבא, לפעמים זה מתפרש גם גן עדן. אבל האמיתות העניין של עולם הבא זה עולם התחייה. אלא בוודאי עיקר על תחיית המתים, ושזהו עיקר השכר ועליית הנשמות, וגן עדן אינו אלא לפי שעה עד התחייה. כל העניין של גן עדן זה דבר זמני, כל זמן שהנשמה נמצאת כאן, כרגע הנשמה נמצאת בגן עדן, אבל זה דבר זמני. זה לא המקום היהודי של הנשמה. וגם זה צריך להבין למה קיבול שכר העיקרי הוא לנשמות שיהיו בגופים דווקא. לכאורה, מכיוון שתורה ומצוות זה חיבור לקדוש ברוך הוא, היה מתאים שהשכר יהיה תענוג רוחני ולא תענוג גשמי. שהנשמה נמצאת בגוף גשמי מוגבלת, גוף גשמי לא יכול לקבל את כל העונג האלוקי. אז מדוע העיקר השכר זה דווקא נשמות בגופים? אנחנו יודעים שכמה שאדם יותר מופשט מהחומר, יכול יותר להתחבר לדברים אלוקיים. כשאדם נמצא בגוף, הגוף מפריע לו. כשאדם פחות אוכל, פחות מונח באוכל, יותר קל לו להיות קשור לעניינים אלוקיים. וכשאדם נמצא בהתפשטות הגשמיות, יותר לו קל להתחבר. לא שחס ושלום הוא לא, הוא, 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 הוא לא מזלזל בשמירת הגוף והבריאות, אבל זה שהגוף יותר זך, יותר קל לאדם להתחבר לדברים אלוקיים. כאן אומרים שעיקר השכר יהיה דווקא בעולם הבא, נשמות בגופים. והרמב״ם כותב שרוצה להסביר מה זה עולם הבא גן עדן. אז הרמב״ם אומר, עיוור לא יכול להבין צבעים בשום פנים ואופן. אומר הרמב״ם, מי שנמצא בגוף לא יכול להבין מה זה תענוג רוחני. כמה שתסביר לו, לא יכול להבין. כי עם גוף אי אפשר להשיג דברים כאלו. וכמו שכתוב בפסוק, כי לא איראני האדם וחי. אם האדם נמצא עם גוף, הוא לא יכול להתענג מתענוג אלוקי, כי הגוף מתענג מדברים אחרים. כאן אומרים שגן עדן, שזה נשמות בלי גופים,
זה עדיין לא עיקר השכר. ודע שמתן שכרם של צדיקים לעתיד לבוא דווקא בעולם הזה. למדנו באחד המאמרים בליקוטי תורה, כי לא איראני האדם וחי, אז חזר אומרים, בחייהם אינם רואים, אבל במותם רואים. אז אדמור הזקן מדייק ואומר, שאם אתה חי עם הגוף אתה לא רואה אלוקות, אבל אם אתה קצת ממית את הגוף, אתה יכול לראות אלוקות, כן. ככה הוא מסביר. בחייהם, שאדם חי עם הגוף והגוף זה החיים שלו, אז הוא לא יכול לראות עניין אלוקי. במיטתם, שהוא קצת ממית את הגוף, זאת אומרת שהוא לא נותן לגוף להשתולל, אז הוא יכול לראות אלוקות, כן, שזה צדיק. צדיק ששולט על הגוף שלו, אז הוא יכול לראות עם הגוף עניין אלוקי. ופה אתה אומר שבדיוק הפוך, שהנשמות בגן עדן עדיין זה לא עיקר העלייה. איפה עיקר העלייה? דווקא שהנשמה. אז חייבים לומר שהגוף לעתיד לבוא יהיה שונה לחלוטין מהגוף של עכשיו. כי הכלל העכשווי הוא כלל אמיתי. שגוף איכשהו גוף גשמי, וגוף איכשהו מונח באכילה ושתייה וכל עניין צורכי הגוף, הוא סתירה לעניין אלוקי. גוף שיהיה כלי לעניין אלוקי, צריך להיות גוף זך. גוף שיכול גם לאכול ולשתות, אבל לא להיות מונח באכילה ושתייה, ובגוף יכול להיות זרימת דם, אבל הגוף יהיה באופן של זך, באופן כזה, שדרך הגוף יהיה זקות כזאת וטהרה כזו, שהגוף יהיה כלי לעניין אלוקי. זאת אומרת שאכילה ושתייה באופן שיוכלו בתחיית המתים, לא יפריע ועד רבה, לא רק שלא יפריע, אלא הגוף יהיה עוד כלי, ובו יהיה העלייה הכי גדולה, שבשביל זה הנשמה ירדה למטה. שהדבר הזה הוא דבר שצריך הרבה ביור. והיו מגדולי ישראל שלא הבינו ככה. היו הרבה מגדולי ישראל שהבינו שתכלית העניין זה נשמות בלי גופים. מכיוון שעם גוף אי אפשר להגיע לכזה מצב שאדם יוכל עם גוף להגיע לרמה רוחנית כזאת. ולכן הם טענו ששלמות השכר זה נשמות בלי גופים. שגם שיקומו לתחייה זה יהיה רק זמני. ואחר כך כולם יחזרו להיות נשמות בלי גופים. אבל הרמב"ן וחכמי הקבלה אמרו שהתכלית השכר זה נשמות בגופים. צריך להבין איך זה מתרחש. איך עם גוף, מה שהיום הגוף הוא סתירה לכל עניין אלוקי, איך יכול להיות שגוף יהפוך להיות? הגוף זה דבר שמחפש את הדברים הגשמיים, הבעמיים, בשלושה דברים האדם דומה לבהמה. ועם הגוף האדם דומה לבהמה. זה החלקים. איך אפשר שעם זה, איך אפשר, אנחנו היום קשה להבין את זה. ננסה להבין בהמשך את המאמר, איך יכול להיות זיחוך בגוף, שהגוף יהיה כלי לעניין אלוקי. אך העניין, על פי מה שכתוב בזוהר, דין סוף ברוך הוא סובב כל העלמין, וממלא כל העלמין. פירוש הפשוט של הזוהר, שהקדוש ברוך הוא גם ממלא את כל העולמות, והוא גם מחוץ לכל העולמות. זאת אומרת, כוונה לומר שהקדוש ברוך הוא מתגלה גם באופן פנימי ומוגבל בתוך הנבראים, וגם יש את האור האלוקי, איכשהו אור אלוקי בלתי גבולי. פירוש, כי הנה עצמותו התברך אינו בגדר ההשפעה כלל. הקדוש ברוך הוא בעצמו הוא למעלה מגדר ההשפעה, אי אפשר לייחס אותו לעולמות, לא באופן של ממלא כל מין, ולא באופן של סובב כל המין. ולכן פירוש אור אינסוף, היינו על החיות המהיר ונמשך ממנו התברך, להחיות העולמות, שהוא כמו זיו והערה לבד, כמו זיו השמש לגבי השמש. גם שאומרים אור אין סוף, שזה משהו לא מוגבל, אור אין סוף, אבל זה אור, זה ההתפשטות שלו. ההתפשטות שלו שנקראת אור, וכמו שהאור ביחס לשמש זה הערה, וזה לא מגוף כדור השמש, ככה אור אין סוף זה הערה ממנו התברך. אלא שזהו משל גשמי. זה משל גשמי להבין מה הפירוש אור אינסוף. מה המשל? מדוע אומרים שזה דומה לאור וזיו השמש? פירוש המשל היינו, כי לפי שעצמותו התברך ומחיי החיים. ומחלקל חיים, על כן, בחינת איזה גילוי ממנו דוגמת זיו והערה לבד, הוא מחיי את העולמות ומעווה אותם. המשל לאור אינסוף שאומרים כמו אור וזיו השמש, זה בא לומר ככה, זה שהאור יכול להחיות מכיוון שהאור הוא מעין המאור. התכונות של המאור מתגלות על ידי האור.
גוף כדור השמש זה משהו שונה לחלוטין, אבל האור של השמש מגלה את השמש. האור אינסוף יש לו כוח להחיות את העולמות, כי זה אור מהאינסוף, בו מתגלה הקדוש ברוך הוא בעצמו. מביא על זה עוד משל, על דרך משל, מה שהנשמה מחיה את הגוף, שהחיות המלובש ברמה חברי הגוף, שהן חיים מן הנשמה, כוח הראייה בעין וכוח השמיעה באוזן, אין זה חלק מעצמות הנשמה ממש, אלא שהוא בחינת גילוי והערה מהנשמה. איפה אנחנו רואים עוד משהו שזה הערה ויש בכוחה להחיות? כמו שהנפש בעצמה לא מחיה, אלא יש הערה מהנפש שממנה נהיה כוח הראייה, כוח השמיעה. כי לפי שהיא בעצמה נשמת רוח חיים, על כן בהתלבשותה בגוף היא מחיה את הגוף. בחיות זה שהגוף חי ממנה, הוא כמו בחינת הערה ממנה ואין מעצמותה ממש. האור הנפש המחיה את הגוף זה לא עצם הנשמה. עצם הנשמה זה למעלה מזה, עצם הנשמה זה בלי גבול. אבל ההתפשטות של הנשמה בעברי הגוף, זה נותן חיות לאדם. זאת אומרת, הערת הנפש מתלבשת בכוח הראייה, בכוח השמיעה ובכל האיברים כולם. עצם הנשמה היא למעלה מזה. אלא שהנשמה מתלבשת על כל פנים עצמותה גם כן תוך הגוף, ואז נמשך הערה וחיות ממנה להחיות רמח עברי הגוף. ולכן מתפעלת בעצמותה גם כן ממקרה הגוף. אבל בנמשל למעלה, אינו כן, שאינו מתפעל מהעולמות, ואתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא משנברא העולם, הכל בהשוואה אחת, כמו שכתוב, אני אהבה אלו שיניתי. המשל מחיות הגוף באמצעות הנשמה לא דומה לחיות האלוקית למעלה. ומדוע? נכון שעצם הנשמה היא למעלה מתחלקות, ועצם הנשמה לא נמצאת בתוך הגוף. אבל כדי שהנשמה תחיה את הגוף, הנשמה צריכה להיות בתוך הגוף. אור השמש, השמש נמצא במרחק עצום מהעולם, והאור וזיו מאיר כאן. כשהנשמה נמצאת בתוך הגוף, אז הגוף מגביל את הנשמה. ברור שהנשמה איך שנמצאת לפני אותה בגוף שונה מאיך שהנשמה נמצאת בגוף, ולכן הנשמה נתפסת ומתפעלת מהגוף, כי היא נכנסת לגוף באופן פנימי, והתלבשות באופן פנימי גורם שהגוף פועל על הנשמה. לכן אם יש איזה הנשמה, הכוונה לומר הנפש שמחיה את הגוף, היא מתפעלת אם הגוף יש לו מכה או הגוף לא בריא כל כך, אז זה גורם ומבלבל את הנפש. בנשמה שמחיה את העולם, שזה אור אינסוף, הוא מחיה כל פרט ופרט, הוא נמצא בכל מקום ומקום, אבל הוא לא מתערב. הלשון בחסידות, נמצא בכל מקום, אינו מתפעל כי אינו מתערב עמהם. בנשמה אתה לא אומר ככה. בנשמה היא מתלבשת, ומתלבשת באופן כזה שהיא מתפעלת ומשתנית ממה שקורה לעברי הגוף. כי האופן שהנשמה מחיה את הגוף, הערת הנשמה המחיה את הגוף, זה באופן פנימי שהגוף פועל על הנשמה. אז לכן זה לא מדויק. אנחנו רק הבאנו את זה רק בתור דוגמה, שיכול להיות התפשטות הנשמה להחיות את הגוף, ולא צריך את עצם הנשמה בעצמה. הבאנו שני משלים. משל אחד מאור השמש המאיר בעולם, ומשל שני מאור הנפש המחיה את הגוף. שני המשלים האלו זה לומר שיש כאן הערה שדבוקה במקור, ולמרות שההערה היא לא המקור בעצמו, מכיוון שהיא דבוקה במקור יש בה מעין המאור והיא יכולה להחיות, וככה האור אינסוף מחיה. אבל יש הבדל בין המשל באלוקות למשל של השמש, כל אחד נותן הסבר אחר. המשל של השמש מראה לנו שהשמש לא מתפעל ממה שקורה בעולם. אור השמש מאיר בהשפעה ומאיר בחדר המלך באותו אופן. כי הוא נמצא בכל מקום אבל אינו מתערב עמהם. היות והוא לא מתערב עמהם הוא לא מתלכלך. כי הרבה אנשים שואלים איך יכול להיות שהשם נמצא בתוך העולם, מחיה את העולם ולידך הוא לא משתנה ממה שקורה בעולם. אני השם לא שינית, שיניתי. ראית משהו שנמצא במקום מסוים ונמצא באופן פנימי ולא משתנה?
אז התשובה היא שהקדוש ברוך הוא נתן לנו דוגמה לזה. כמו שאור השמש נמצא בתוך העולם, ולמרות שהוא מאיר בכל מקום, הוא לא מתפעל כי הוא לא מתערב עמהם. נמצא אבל אינו מסערב עמהם. ולכן הוא יכול להימצות עד הסוף. הנשמה זה לא ככה. הנשמה נמצאת וכן מתפעלת ממאורי הגוף. על כל פנים, בנמשל למעלה, אני אבא אלוהי שניסי, למה? לפי שהוא התברך קדוש ומובדל, ואינו מתלבש ונתפס בעולמות. אנחנו צריכים מאוד להיזהר. למה? כי כשאנחנו מדברים עם מישהו, שומעים משהו, רואים משהו, אין כזה מושג שאתה תשמע דבר ולא תתפעל מזה. אין דבר כזה. כי אנחנו נתפסים, מתלבשים ומתפעלים. יש דברים אולי קטנים מאוד שלא גורם לאדם שינוי, אבל כל דבר גורם לאדם שינוי, כי אדם הוא פנימי. ולכן כשהוא מסתכל על דבר, הוא מבין את הדבר, הוא מתחבר לדבר, זה גורם אצלו שינויים. ולכן צריך מאוד להיזהר. ההנחה שאמר, והייתם כאלוקים יודעי טוב ורע. מה אכפת אם אני יודע רע? האדם אומר, מה אכפת? אני רק יודע את הדברים. אין דבר כזה. כל ידיעה של האדם באיזה תחום שלו יהיה, הידיעה גורמת לו להתלבש בדברים, להיכנס לדברים, וזה חייב להשפיע. במוקדם או במאוחר קצת או הרבה. אין ידיעה שלא משפיעה על האדם. אם היינו יכולים לדעת את הכל ולא להשתנות, היינו כמו אלוקים, שהוא יודע הכל ולא משתנה מכלום. אנחנו זה לא ככה. כל ידיעה שהאדם יודע, הידיעה הוא מתלבש בתוך הידיעה. לכם לא תטור אחרי לבבכם לחיים לכם, למה? כשאתה יודע דבר מסוים, אתה יודע ואתה נכנס לתוך הדבר, הדבר גורם אצלך שינוי. אדם אומר לו, אני רק קורא את זה. אני רק שומע את זה. כל מה שאדם קורא ושומע הוא פנימי. הוא פנימי. הוא פנימי והוא רואה את הדברים וזה פועל באופן דו-סיטרי. הקדוש ברוך הוא, הרמב״ם שואל במורה נבוכים, איך הקדוש ברוך הוא יודע את כל מעשי העבירות? ואיך הוא יודע את כל מעשי הרע? ואיך הוא מחיה את כל הדברים הרעים? אז הרמב״ם כותב, הוא יודע, אבל הידיעה שלו זה לא כמו הידיעה שלנו. הידיעה שלנו זה ידיעה פנימית. כמו שהנשמה נמצאת בגוף, והיא מתפעלת ממאורעות הגוף. הקדוש ברוך הוא יודע, כמו שהשמש, מצלמה שמצלמת, להבדיל. אתה תגיד שהמצלמה נגרם אצלה איזה שינוי, מה היא מצלמת? בין אם היא מצלמת חתונה הכי יפה והכי קדושה, היא נשארת אותו מצלמה, ובין אם היא מצלמת דברים אחרים, זה נשאר אותו דבר. כי המצלמה זה דבר שלא משתנה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, אז למעלה, הידיעה של למעלה זה ידיעה כזו. הגוף. כן? גוף שלא מכיר, נגיד, סמים. הוא לא מתפעל, תשים לפניו טונות של סמים. הוא לא יודע מה זה, אז הוא לא מתפעל בזה. אם אדם שמע משהו וקרא על משהו, חייב להיות שזה יגרום לו איזה גירוי מסוים להתעניין בדבר. השאלה אם ההתעניינות תהיה התעניינות שתגרום לו להגיד כן או לא, אבל אם הוא מתעניין בדבר וכמה שהוא יתעניין וילמד יותר על הדבר, יהיה לו שייכות לדבר והוא יבין את הדבר, וזה לא יגרום אצלו כמו שהוא לא ידע לגמרי את הדברים. כשאתה לא יודע, אתה לא יודע. כשאתה יודע דבר מסוים, כל דבר שאדם יודע, אם הוא אדם נורמלי, אז הוא חושב על דברים, הוא בוחן דברים, הוא מסתכל עליהם, הוא בוחן מה המעלות, מה החסרונות, הרי הוא אומר, הנה, זה לוקח וזה עוזר לו, ויש כזה דבר וכזה דבר, אז אדם לומד את הדברים, אז זה גורם לו משהו, לכן כל דבר שאפשר לא לדעת, עדיף לא לדעת. דברים שאתה לא צריך לדעת למען השליחות שלך, אל תגיד, אני לא רוצה להיות מצומצם בידיעה שלי. מה שאתה צריך לידיעה שלך, לשליחות הרוחנית שלך, תדע. מה שלא, לא. יש ידיעה של רופא, שרופא צריך לדעת דברים. כתוב שחכמי הסנהדרין היו לומדים ידיעת עבודה זרה כדי לעזור לאנשים ולהוכיח להם למה הם בזה שום דבר. אז זה ידיעה של אנשים שהם בדרגה גבוהה, שהם יכולים כמו צדיק, שהוא מבורר בתכלית, ומה שהוא יודע דברים ענייני העולם, הוא יודע איזה כמו רופא שיודע דברים, כמו רופא אמיתי, שיודע דברים ולא מתפעל מהדברים. זה צריך להיות בדרגה של שמרומה מהעולם. באמת לא יתפוס אצל האדם מקום. אבל אדם רגיל, שהוא יודע דבר מסוים, כמובן כל אחד מאיתנו יש דברים שהוא יודע, וזה מופרך אצלו. אבל הידיעה עצמה מלכלכת. שאתה יודע דבר שאתה לא צריך לדעת, סנהדרין מותר לנו ללמוד עבודה זרה כדי לעזור לאנשים לצאת מזה.
אדם רגיל אסור לו ללמוד. אם הוא לומד, אז הוא גם מבטל זמן, וגם זה יכול לגרום לו, ואדם לא יכול להגיד, תשמע, זה אני מאוד מצומצם, אתה, אני... כן, אדם צריך לתת את הגבלה שלו, הוא מוגבל, הוא מוגבל, אדם הוא מוגבל, ברגע שאדם לומד משהו, מבין משהו, אז אם הוא אדם נורמלי, הוא מתחבר לדברים, הוא מתחבר לזה שאדם נחשף לדברים כאלו, הוא מתחבר יותר, פחות, כמה, איך, אבל יש טהור, יש משהו נקי, תינוק שלא יודע משום דבר, אז הוא נקי, אדם שיודע וכבר צריך להתנקות, אז כמה שהוא יתנקה, אבל ניקוי יבש זה לא בגד חדש. זה משהו אחר. מה מושל דיין? מה מושל דיין מלנים? שלא הבנתי מה אתה מדבר. לא, זה להחליף כמה יותר אידיוט תאורות. ברור, זה השליחות שלנו. אבל הרמה שזה משפיע שזה פועל. ברור שזה פועל. ברור, אם אתה לומד מה שאתה צריך לדעת, אז זה עוזר לך. אם אתה לומד דברים שאתה לא צריך לדעת, אז עודף מידע רק מבלבל. עודף מידע מבלבל. אתה מבלבל אותך מהשליחות שלך, אבל אתה מכל העניינים. מה שאתה צריך לדעת, מה שכתוב. כל דבר שכתוב בתורה אתה צריך לדעת. כל דבר שלא כתוב בתורה, אז אתה לא צריך לדעת את זה. אתה לא צריך לדעת. אם נודע לך, אז אתה צריך לחשוב. למה זה נודע לי בשביל לעשות איזה שליחות רוחנית, אבל זה בדיעבד. אין, לא אומרים לאף אחד שילך לדעת דברים לכתחילה. לא צריך לדעת את הדברים, מה שלא צריך לדעת, לא צריך לדעת. נכון שזה נשמע קצת כזה מאוד מצומצם, אתה אומר לאדם מזה, כן, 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 מספיק אם תדע את כל השס, בבלי, ירושלמי, ספרו, ספרי, ברייסס, זה מספיק, אם תדע את כל התורה כולה, יש לך מספיק במוח ל-120 שנה על מה לחשוב ומה ללמוד ומה להתכונן, וכל הדבר, אתה לא צריך לדעת עוד דברים שיעזרו לך. מי שהשם גילה לו בדיעבד, אוקיי, בהשגחה פרטית, אז הוא צריך לעשות מזה איזה תיקון. אבל כתחילה, אדם צריך לדעת מה שהוא צריך לדעת. יש את האנשים מקצוע, לתוש מקצוע, אז אתה לומד דברים, גם כן. זה אינדיבידואלי לכל אחד, צריך לשאול את הרב שלו, מה הוא צריך לעשות למקצוע, זה דברים אישיים שלה. אנחנו מדברים כרגע שאדם עושה את השליחות, לשליחות הרוחנית שלו. כדי לדעת איזה מקצוע הוא צריך לבחור בחיים, צריך להתייעץ, אז צריך לדעת מה הוא צריך ללמוד. יש מכתב מרתק מהרבי בעניין זה, שהרבי מדבר בנוגע לחוכמות חיצוניות, מה מותר ואיך מותר ללמוד, באיזה אופן ללמוד את הדברים. זה מכתב מהרבי לפני הנשיאות, שהרבי מדבר שם שבע דרגות, מה, באיזה אופן מותר לאדם ללמוד דברים אחרים שיעזרו לו בעבודת השם. יש שם כל מיני אופנים, כמו שהגמרא מספרת, שהוא הלך ללמוד, שמואל כמדומני הלך, ללמוד אצל רועי צום 18 חודש, לדעת מומי בימה, כדי לדעת את הטריפות, לדעת, אז הוא היה שם כמה חודשים, הוא ישב ולמד אצל את כל הזה, אז זה דבר, או שמישהו לומד ללכות קידוש החודש ברמב"ם וכדומה, יש דברים שזה בסדר, אז זה צריך לדעת בדיוק מה ואיך. ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם שאף אין לי יום מדבור. אמן. חיים, חיים. כשאתם אומרים כל זה, לא עוזבים פה. גם משקיעים. גם משקיעים. ואפילו באור, המתן הזה כתוב, נכון? נכון, נכון, נכון. ואפילו באור לא שייך בחינת התלבשות אלא אחר כמה צמצומים. אם כן, כל שכן שיובן, שחיות שכל העולמות הנהיו תחתונים חיים מתלבים להתברך, אינו עצמותו חס ושלום, רק גילוי הערה לבד. ולכן הוא התברך נקרא מחיי החיים מחלקל חיים. לכן קוראים לקדוש ברוך הוא מחיי חיים מחלקל חיים. הוא מחיי את החיים. מה פירוש? אם זה חי, מה שייך להחיות אותם? חיים הכוונה לומר על האור של הקדוש ברוך הוא. שהאור הזה יכול להחיות עולמות. והקדוש ברוך הוא מחיי את החיים. החיים זה האור שלו, שמהווה הוא מחיי את העולמות. והוא מחיי את החיים. הנה, בחינת גילוי. אור והמשכה זו נקרא אור אינסוף, כי אין קוץ, קץ וגבול להערה זו, מאחר שהוא על כל פנים אור וזיו על דרך, מה שעלמנו התברך, הבלתי ועל גבול. האור הזה של הקדוש ברוך הוא נקרא אינסוף. ומה שאף על פי כן יתבו העולמות בבחינת גבול ותכלית, היינו מחמת כמה מיני צמצומים שהיה באור, שלא להיות בגילוי בחינת אינסוף, אלא בגבול ומידה. אם הקדוש ברוך הוא היה משאיר רק את האור אינסוף, אז כל העולמות היו גם בלי גבול. לכן הקדוש ברוך הוא התגלה גם בממה לכל העולמים.
אמרנו עצמותו התברך, אי אפשר לדבר עליו כי הוא מחי חיים, הוא מקור האור ומקור החיים. ההתפשטות ממנו נקראת אור אינסוף, זה סובב כל עלמין. אם היה רק סובב כל עלמין, רק אור אינסוף, העולמות היו נשארים בלי גבול. כדי שיהיה נבראים מוגבלים, אז הקדוש ברוך הוא צמצם מאור אינסוף, שיהיה גם גילוי אור אלוקי מוגבל, שזה נקרא בשם ממלא כל עלמין, וזהו בחינת ממלא, שהוא מה שנמשר בבחינת גילוי בגבול ומידה על דרך משל, הוא מאיר בכל עולם לפי אורכו. וראשית הגילוי של הממלא כל עלמין הוא בחוכמה. ספירת החוכמה היא התחלה. בכללות בחינה זו של חוכמה של עשר ספירות, אינו אפילו כערך טיפה לגבי האוקיינוס, לגבי אור אינסוף ממש. אתם שומעים מה שכתוב כאן? שספירת החוכמה, חוכמה דאצילות, לגבי הקדוש ברוך הוא, זה אפילו לא כמו טיפה לגבי אוקיינוס. למה? כי אוקיינוס מוגבל. וטיפה אחת לגבי אוקיינוס יש איזה ערך, יש איזה יחסיות. אבל חוכמה לגבי אינסוף, חוכמה דאצילות, שהיא תואר שהקדוש ברוך הוא מתגלה באמצעות החוכמה, זה אור אלוקי מוגבל. ומוגבל לגבי בלי גבול אין לו שום ערך. אז חוכמה דאצילות, שזה ההתחלה של גילוי של האור האלוקי המוגבל, אנחנו נמצאים בעולם העשייה. חוכמה של עולם האצילות זה בעין ארוך לגבי אינסוף, שאינו מאיר בבחינת גילוי והתלבשות העולמות, כי אם בחינת סובב כל העלמין, אור אינסוף לא מתלבש בתוך העולם, ואין פירוש שסובב שמקיף מלמעלה, כי לית אתר פנוי מיני, רק שאינו מושג ונתפס, ולא כמו הנשמה שמתלבשת בגוף. שאומרים שהאור האלוקי הוא סובב כל העלמין, לא הכוונה שאומר שהוא לא נמצא, הכוונה לומר שהנבראים לא מבינים את זה, זה לא בהשגת הנבראים, זה לא לפי ערכם. כשרב מדבר עם תלמידים, אז הוא מדבר לפי ערכם. הוא מנסה להסביר את הדברים לפי ההבנה שלהם. אבל שהאור אינסוף נמצא בתוך העולם, מכיוון שהעולם הוא מוגבל, ואור אינסוף הסובב כל עלמין, הוא שלא בערך לגבול של העולם, אז אין שום ערך ויחסיות. הממלא כל העלמין הוא בערך העולם. יש חוכמה גשמית, יש חוכמה דאצילות, יש ביניהם רבבות מדרגות, אבל זה סדר השתלשלות. זה עדיין שרשרת שאוחזים טבעת בטבעת, עד שמחוכמת האצילות מגיעים לעולם הזה הגשמי. אבל יש איזו שייכות ביניהם. אבל לגבי הבלי גבול, אין לנו בכלל ערך להבין את זה. ונקרא סובב על דרך מה שכתוב, כאשר יהיה האופן בתוך האופן. פירוש כמו עיגול קטן, שבתוך עיגול גדול, המקיפו מכל צדדים. שלא ייתכן לומר שמה שמקיף למעלה הוא מעולה יותר ממה שמקיף למטה בתחתית האופן הקטן. כי האופן הגדול שווה הוא ממש מלמעלה ולמטה. שאומרים סובב כל עלמין, מתכוונים לומר שזה מקיף את כל העולמות מכל הצדדים בשווה. כל העולמות שווים לגביו, כמו עיגול. בעיגול אין לזה התחלה ואין לזה סוף, כי אין לזה קצוות. אם אתה אומר שלדבר יש התחלה וסוף, אז זה חייב להיות ממלא כל עלמין. ממלא כל עלמין זה התחלה וסוף. יש ראש, אמצע, רגליים. כי זה ממלא כל עלמין, זה בא אחרי הצמצום. אבל בעיגול, כל חלקי העיגול מקיפים אותו דבר. זאת אומרת, אין הבדל בין עיגול גדול לעיגול קטן, כי אין בזה התחלה ואין בזה סוף. בין אם הוא עיגול קטן, בין אם הוא עיגול גדול, זה לא משנה, אבל העיגול אין לו התחלה ולסוף. לא תגיד שבעיגול גדול אין התחלה וסוף, ובעיגול קטן יש התחלה וסוף. אם זה עיגול, אז הכל שווה לגביו. הסובב כל עלמין, איזה דרגה שיש בסובב כל עלמין, כי יש כמה דרגות בעניין הכתר, שמעל כל עולם, אבל בסובב כל עלמין, כל העולמות שווים לגביו. כי יש סובב כל עלמין, מעל עולם כתר, מעל עולם העשייה, יש כתר מעל עולם היצירה, וכן כתר מעל כל עולם. אז הכתר, כמו שיש לך כובעים, אתה אומר, כל כובע הוא מעל הראש של האדם, אבל יש גדלים שונים בכובעים. יש גודל של כובע של ראש קטן וראש גדול. המכנה המשותף, שכל הכובעים, הם לא יכולים להיכנס בתוך הראש של האדם, כי הכובע חייב להיות מחוץ.
אבל הגודל של הכובע משתנה מאדם לאדם. אבל זה שכל הכובעים הם מחוץ לאדם, זה שווה בכל האנשים. בנמשל, האור הסובב כל עלמין, הוא נמצא מחוץ לכל עולם. האם העולם הוא עולם קטן, אז רואים את הסובב כל עלמין איכשהו כתר על עולם קטן. אז הכתר כאן הוא כביכול עיגול קטן שנמצא מחוץ לעולם המוגבל. ואם זה עולם יותר גדול, אז העיגול הוא יותר גדול. אז נכון שיש כאן עיגולים שונים, אבל זה נקרא בלשון החסידות והקבלה, השתלשלות הכתרים זה מזה. יש ביניהם יחס? יש ביניהם יחס, בוודאי, בוודאי. כי בעצם כולם זה בלי גבול. רק כשאני בא להעריך בלי גבול, אני מעריך את הבלי גבול לפי העולם שאני מכיר. לפי העולם שאני מכיר. אז אני מכיר לפי העולם הזה, אני אומר מה נקרא בלי גבול לגביו, דבר שהוא מחוץ לעולם הזה. מחוץ לזה. מבחינתי זה כבר בלי גבול. אם הדבר הזה לא יכול להיכנס בתוך העולם הזה והוא חייב להיות מחוץ, אז הוא כבר נקרא בשם עיגול. נכון שהוא עיגול על עולם מסוים, אבל הוא יותר שייך לבלי גבול מאשר לגבול. זה נקרא השתלשלות הכתרים זה מזה. יש כביש עוקף. יש, ויש אקזטים. יציאות. אז הכביש העוקף הוא עוקף. עכשיו, יש אחד שנוסע על הכביש העוקף כי הוא סך הכל רוצה להקיף יציאה אחת. יציאה אחת, מה? הכביש הזה עזר לי שבזכותו הגעתי 10 דקות יותר מוקדם, כי לא נסעתי דרך העיר, נסעתי דרך הכביש המהיר, ודרך זה נכנסתי ליציאה הראשונה. השני אומר, מה, בשביל זה נסעת על הכביש העוקף? אני נסעתי עליו כי הייתי צריך לנסוע למדינה השנייה לגמרי, אז אני נסעתי עליו לגמרי. אבל המחנה המשותף ששניהם השתמשו לא במקום שיש רמזורים. אז נכון שהוא השתמש בכביש העוקף רק בשביל להתקדם 20 קילומטר, אבל שניהם לא היו במציאות של המקום המוגבל. זאת אומרת, יש עיגול קטן ועיגול גדול. אוקיי, מכיוון שנגעת צריכים להסביר יותר טוב. לחדד. בתכונות הם שווים. במה בעת? בתכונות הם שווים. יפה. גם בעיגולים יש איזה דירוג מסוים. רק בקדוש ברוך הוא בעצמו, שם אין דירוג לגמרי. גם בסובב כל עלמין, בזה שכל סוגי העיגולים לא נמצאים בתוך העולמות, והם למעלה מ10 ספירות, בזה כל העיגולים שווים. אבל זה שעיגול חד, הוא עיגול קטן לגבי עולם קטן, ועיגול גדול לגבי עולם יותר גדול, אז בפועל העיגול הזה ניכר בו העיגול יותר. הוא יותר קרוב לבלי גבול. זאת אומרת שגם בבלי גבול יש כמה דרגות. זה שבגבול יש כמה דרגות זה בוודאי. החידוש שגם בבלי גבול יש כמה דרגות. כי האינסוף בעצמו הוא למעלה מגבול ובלי גבול. וגם בלי גבול יש לו איזה הגבלה מסוימת לגבי בלי גבול יותר גדול. בלי גבול של נקודות, בלי גבול של קווים, בלי גבול של שטח. זאת אומרת, בנקודה של הנקודה זה בלי גבול קווים. נקודה, נקודה, נקודה. קווים זה משהו אחר, יש בלי גבול בקווים. זאת אומרת, יכול להיות בלי גבול בנקודה מסוימת. בוא נדבר בפשטות בעבודת השם, יהיה הכי קל להבין את זה. אתה אומר, פלוני אוהב מצוות סוכה. ובכלל הוא אדם מאוד מסודר, הוא אדם שחי כל דבר בהגבלה וכו'. מצוות סוכה אין אצלו שום הגבלה. איזה סכום שיבקשו בשביל סוכה, בשביל שכר, בשביל דלת מינים, הוא משתגע על זה לגמרי. עכשיו רגע, ומה עם מזוזות? מזוזות, הוא קונה מזוזות כשרות יפות, אבל הוא בודק את החשבון. בסוכה הוא לא בודק את החשבון. הוא אומר, אל תגיד לי כמה זה עלה, זה לא מעניין אותי בכלל. אני בשביל סוכה מוכן לתת כל עון שבעולם, לא רוצה לשמוע שום מחיר. מה שצריך. אז מאיר אצלו בלי גבול בעניין הסוכה. השני בהכנסת אורחים. אומרים לו, עד כמה? אומר, תשמע, כל זמן שבבית יש מקום, שיכנסו. אפשר להיכנס. כמה עולים? זה לא משנה, זה לא משנה, זה בלי גבול. את שואל אותה, אתה בלי גבול בכל? אומר, לא, יש דברים שאני קיים בגבול, יש דברים שאני מצוות אחרות. אז יש בלי גבול שמאיר אצל האדם בנקודה מסוימת. באותו נקודה מאיר אצלו בלי גבול אמיתי.
באותה נקודה הוא לא בגבול לגמרי, באותה נקודה הוא שוכח מהחשבון לגמרי. אז כמו שבעבודת האדם יכול להיות איזה נקודה של בלי גבול, וכל אחד צריך שיהיה לו איזה נקודה של בלי גבול, אז גם למעלה בסובב כל עלמין יש נקודות בסובב כל עלמין שיש הבדל. מי הוא באמת בלי גבול אמיתי לגמרי, ששם לא שייך לדבר לא על דירוג ולא על יחסיות, ולא להשוות אותו למשהו אחר ולומר הוא כתר על עולם מסוים. שימו לב, כשאתה אומר כתר, אתה אומר הרי הוא כתר על הראש, הוא כתר על העולם. אז זה גופה שאתה אומר שהוא כתר על העולם, אתה כבר מייחס אותו למציאות של העולם. אתה מייחס אותו באופן מרומם, שהוא כתר על העולם, אבל הוא כתר על העולם. אתה לא אומר שהוא כתר באוויר. אז אם הוא כתר על העולם, אז יש לו איזו יחסיות. לכן הכתר האמיתי, הכתר האמיתי זאת אומרת האין סוף האמיתי, שם לא שייך להגיד גם שהוא כתר על העולמות. כי כתר על העולמות זה גם איזה ערך ויחסיות. הרב לא נכנס לזה כאן בסיבה. הוא כתר בעצם. הוא לא כתר על משהו. אם הוא כתר על מה, הוא כתר בעצם. הוא בלי גבול בעצם, הוא לא כתר על משהו. הוא כתר הפירוש שהוא מובדל לעצמו. כמו שכתוב במלכי בית דוד, כתוב שמלכי בית דוד הם מלך בעצם. יש מלך שהוא מלך עלם, ויש מלך שהוא מלך בעצם. מלך עלם זה מלך שהוא מתייחס לעם. יש מלך שהוא בעצם המהות שלו מלך. זאת אומרת, בין אם יהיה עם, בין אם לא יהיה עם, הוא מלך בעצם. מלכי בית דוד הם מלכים בעצם המהות שלהם. בלי גבול בעצם העניין. אין מלך בלי עם, זה לא מלך בעצם. זה לא מלך בעצם, זה מלך רגיל. מלך רגיל אומרים מלך בלא עם. מלך בעצם, גם אם אין עם הוא מלך. זאת אומרת, רבי אמיתי, גם אם אין חסידים הוא רבי. יש רבי שצריך רק חסידים. אבל רבי אמיתי הוא רבי גם אם אין חסידים, הוא רבי אמיתי. אם זה רבי אמיתי. הגילוי שלו תלוי בחסידים, אבל הרבי אמיתי הוא רבי בעצם. משהו, נשמה כללית, הקדוש ברוך הוא עוזר שמגיע הזמן שגם העם מכיר את זה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מלך לפני שהוא ברא עולמות. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יצור נברא. הוא לא נהיה מלך כי הוא ברא את העולמות ואמרו לו כל הכבוד. הוא מלך בעצם. אבל הוא מתגלה אלינו באופן שזה מלך עלם. כל יהודי הוא יהודי בעצם. כל יהודי הוא יהודי בעצם, נכון? הרב לא נכנס לעניין הזה פה כי הוא לא רוצה לגעת בזה. הוא רק רוצה להסביר את ההבדל בין ממלא לסובב. הוא לא רוצה להסביר עכשיו שגם בסובב יש גם דרגה למעלה מדרגה. הוא רוצה לדבר, זה הכל להבין מה יהיה בתחיית המתים, שבתחיית המתים יהיה גילוי של סובב, יהיה גילוי של סובב כל עלמין, ואחר כך יהיה גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו. שזה העלייה האמיתית שיש לנשמה, התגלות הסובב כל עלמין, ואחר כך הקדוש ברוך הוא בעצמו. וכך אור אין סוב ברוך הוא שווה ומשווה קטן וגדול. זהו שכתוב מעונה אלוקי קדם ומתחת זרועות עולם שהוא למטה כמו למעלה. הקדוש ברוך הוא נמצא מתחת זרועות עולם מתחת ונמצא למעלה אותו דבר, אין הבדל, הכל אצלו שווה. ולכן ההערה מתלבשת בעולמות להיות ממעלה כל עלמין יקלוך שיבה לגבי ערך אור הגנוז ונעלם שאינו מתלבש ונקרא סביב כל עלמין. כאן הוא יודע פירוש מילת ערך במספרים, שאחד במספר יש לו ערך לגבי מספר אלף אלפים. אבל לגבי דבר שהוא בחינת בלי גבול ומספר, אין כנגדו שום ערך במספרים. אחד לגבי מיליון יש לו איזה ערך, אבל לגבי בלי גבול אין לזה שום ערך. וכך אין ארוך אור הנמשך ומתלבש בעולמות, לגבי עיקר האור מה שאינו נתפס ומתלבש בעולמות. עכשיו הרב חוזר לשאלה, למה הנשמה ירדה למטה? זהו עניין עליות הנשמות על ידי רידתן בגוף בעולם הזה. שאלנו בתחילת המאמר, הנשמות הרי עלו במחשבה, אז מה הם צריכים להתעלות? לאיפה הם צריכים להתעלות? אם כל נשמה הייתה במחשבה של המעלה, לאיפה היא מתעלה? כי אף על הגב דעלו במחשבה היינו בחינת למעלה כל העלמין שמקורן בחינת חוכמה היא לא. למדנו בתני איפה שורש ומקור הנשמה? במחשבה, בחוכמה היא לאה. אז חוכמה היא לאה זה ההתחלה של ממעלה כל העלמין, שם היה מקור הנשמה. אז האור האלוקי, הנשמה, הגיעה מחוכמה. ולאיפה היא תתגלה בתחייה סמייסים, היא תגיע לסביב כל העלמין. זה יהיה בזמן התחייה. אז השאלה מתחזקת יותר. לממלא כל העלמין אתה אומר שצריכים להשאיר את הגוף כאן למטה. ולסביב כל העלמין, שזה הבלי גבול וזה האור אינסוף, שזה תכלית ירידת הנשמה למטה,
פה אתה אומר שאם גוף, הדברים קל וחומר. אם לגילוי שם מה לכל אלמין, שזה בגן עדן, אסו ספירס, זיו השכינו, חייבים להפשיט את הגוף, כי הגוף הוא מעלים ומסתיר, כי לא איראני האדם וחי, אז איך יכול להיות שבשביל הגילוי הזה, שזה תכליס, יריד את הנשום למטו, שזה כל הנשמות בגן עדן מחכים, על זה אומרים כל יום שלוש פעמים, זה נמון אטו לאחי אסמייסים, שכולם יקומו לתחייה, והתגלהו רסויו כל המין, פה יהיה את העניין של הגוף, ולכן יהיה גילוי זה לנשומס בגוף עם דייקה, כי לפי שהוא משווה ומשווה, ואין שייך בו מה לאומטה, לכן יהיה הגילוי גם בעשייה ממש. הרב עונה פה תשובה קצרה, עוד מעט הוא יאריך בזה. הוא רק נותן פתח. הוא אומר, רגע, רגע. אם תגיד שלגבי האור הזה, גם גוף מפריע, אז זה כבר לא סביב כל העלמין. לגבי ממלא כל העלמין, שזה אור אלוקי מוגבל, אז ודאי שיש דברים שמפריעים, יש דברים שהם קהילים יותר. אבל לגבי הסבב כל העלמין, מה שייך להגיד, הרי הוא סובב כל העלמין. אם שם אתה אומר, אוקיי, אז זה תשובה, אבל לא תשובה שלמה. למה? כי זה תשובה למה הגוף לא מסתיר. אבל זה לא תשובה למה חייבים את הגוף. זה תשובה, אתה אומר, אפשר גם עם הגוף. אפשר גם עם גוף. סבב כל העלמין, הגוף לא מפריע לו. הוא יכול להתגלות גם שיש גוף. אבל אומרים שלא שהוא יכול להתגלות גם כשיש גוף. אומרים יותר מזה, שהוא רוצה להתגלות ודווקא בגוף. זה שאתה אומר שלגביו הוא יכול להתגלות גם בגוף, הוא מובן, כי הוא בלי גבול, מבחינתי אני יכול, אור השמש יכול להעיר בפח, ויכול להעיר בפנינים שבכתר המלך. רב לא יכול לדבר עם תלמידים שעומדים עם הגב, כי הוא, אני, הוא איש נורמלי, הם לא רוצים להקשיב ומפריעים לי, אני לא יכול, אוקיי? אז מובן, למה ממלא כל העלמין לא יכול להתגלות איפה שאין כלי? אבל אור השמש הוא בלי גבול, מה, אני לא מפריע לי, יש פח, אין פח, אני מהיר אותו דבר, זה לא משנה. אבל אנחנו אומרים יותר מזה, שתחיית המתים תהיה דווקא לנשמות בגופים. זאת אומרת שצריכים פה את הגוף. אז הפירוש הפשוט, מכיוון שהגוף התאמץ כל כך הרבה על קיום המצוות, והגוף התמודד, אז מביאים אותו שהוא גם יקבל שכר. הוא התמודד, הרי כל המאבקים היה הגוף והנפש הבמית, אז לא משאירים אותו בצד, מביאים אותו. אנחנו נראה בהמשך המאמר שזה יותר עמוק, שיש איזה עניין סודי שיש בגוף, שדווקא הגוף הוא באמת כלי לסבב כל העלמין, ואפילו יותר מהנשמה במובן מסוים, שזה חידה, איך יכול להיות שגוף יהיה כלי לסבב כל העלמין. פה בינתיים הוא עונה את התשובה הפשוטה, שלגבי הנשוי וכל העמין אין הבדל בין השום ולגוף, לכן הוא יכול להתגלות גם בגוף. נו, עכשיו, איך, מה גורם שיהיה את הגילוי בגוף? הנה, עלייה וגילוי זה נמשך. על ידי קיום מצווה, מצווה בואי לא מה זה. ולכן מהאיתיים, גם כן הוא של העתיד, לבוא יהיה גילוי בעשייה, דווקא לנשום בגופים. כדי שהגוף יהיה כלי לזה, הרי הנשמה למדה למעלה והתעסקה בלוגות והיה לה אהבה ועירה. היא יורדת לגוף, מה החידוש בגוף? זה קיום מצוות מעשיות. ולכן גם הגוף, ודווקא בעולם הזה, שרק עולם הזה זה אפשרות לגוף ולקיום מצוות בגשמיות, דווקא מעשי המצוות בנשמות בגופים גורם את הגילוי של סבב כל העלמין, דווקא זה. דווקא בעולם העשייה, שבשביל זה ירדה הנשמה בגוף, כדי לקיים מצוות מעשיות דווקא, כמו שכתוב היום לעשותם, ולכן הנשמה באה בגלגול כמה פעמים, על שתשלים קיום כל תרייג המצוות, לפי שעל די קיום המצוות דווקא יהיה זה הגילוי דל העתיד לבוא. בעניין, כשכר מצווה, המצווה, פירוש המצווה עצמה, היא השכר על דרך שהתבהר. שאומרים שכר מצווה מצווה, התגלה לנשמה מה נפעל על ידי המצווה שהיא קימה. זה השכר. היא תראה מה היא פעלה על ידי המצווה. כשאנחנו לומדים תורה מקיים מצוות, יש המשכה, אתה לא רואה מה נמשך על ידי זה. אתה תראה מה נפעל על ידי המצווה. זה גוף השכר של המצווה. מהי העבודה של האדם? כי הנה תכלית ויסוד כל המצוות הוא להפוך היש לעין. דהיינו שיהיה ביטול היש.
כל המצוות עניינם להכניע את היש של האדם. מה פוש להכניע את היש של האדם? האדם בעצמו הרי הוא מציאות, הוא יש. לא הכוונה פה מה שאדם בעל גאווה. הכוונה לומר מה שהשם ברא את האדם עם תכונה שהוא מרגיש את עצמו, לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. במה האדם מבטא שמה שאני מרגיש את עצמי זה לא כך צריך להיות, אלא הרגשת העצמי שלי צריכה להיות רק כדי לגלות אותו? זה מה שהאדם מקיים מצוות. כל מצווה מעשית הוא מבטל את היש לעין. כל מצווה אתה עושה, כי הוא אמר, היש של האדם אין לו חשק להניח תפילין. היש של האדם רוצה לאכול, לשתות, לנשום. היש רוצה בקיומו. כל מצווה בא לומר לאדם, אל תעשה מה שמתחשק לך מצד הטבע של היש, תעשה מה שהוא אומר. אז כל מצווה זה ביטול היש על העין. יש וורד חסידי שבסוף, בתחילת התפילה אומרים רבי ישמעאל אומר, 13 מידות התורה נדרשת. אז הדבר האחרון שאומרים, וכן שני כתובים המכחישים זה זה, עד שיביאו הכתוב שביא אחרי הביניהם. אז אמרו חסידים, למה זה אומרים לפני התפילה? התפילה מתחילה מהוידו. וזה הדבר האחרון שאומרים לפני, כלומר, יהודי מניח תפילין, הוא התלמד חסידות, ניגש להתפלל, אז הוא אומר, וכן, כאן יש פה שני כתובים שמכחישים. מצד אחד, אני למדתי חסידות, אני ניגש להתפלל, אבל אני יודע שמה שאני הולך לעשות, יש כתוב אחר שמכחיש את זה. העולם הזה מספר סיפור אחר. כל מה שכתוב בספרים זה כתוב אחד. ויש כתוב שני שמספר סיפור שני לגמרי. כשאני ניגש לפני התפילה, אני אומר, ריבונו של עולם, אני יודע שאני ניגש אליך, ואני יודע שאתה, ואני הולך לדבר איתך, אבל זה כתוב אחד. אבל יש כתוב אחר שמכחיש את זה. מה אני עושה? אז עד שיובי הקוס ושיש ויחרי הביניהם, שאדם מתפלל, ואחר כך שהוא לומד תורה, בהמשך לתפילה, המטרה היא לחבר בין שני הכתובים שמכחישים. בלשון החסידות, כתוב אחד אומר שלמעלה יש ולמטה אין. שרק מה שכתוב בספרים זה אמת, וכל מה שאתה רואה בעולם שאנשים עושים ורצים, זה הכל חיים בדמיון ובטעות. צד שני, גם אתה רואה שאנשים חיים ככה בעולם, יש כתוב שני שחי, ולא רק זה כתוב, אלא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השם ברא, אדם כל יום לפני התפילה, למה אני מתפלל? אני רוצה לחבר בין שני הכתובים האלו. לכן עם ישראל נקרא שולמית, שהם עושים שלום בין מה שהעולם אומר למציאות האמיתית האלוקית, באמצעות תורה, באמצעות תפילה. המכריע זה יודע לחבר בין שניהם. שלום זה לא שהוא מכריע כמו אחד משני הכתובים. אם הוא מכריע אחד כמו שני הכתובים, אז הוא לא עשה שלום. זה לא נקרא שלום. שלום, לא, שלום זה אדם שיודע לקחת את שני הדבורים הפוכים ולחבר אותם. אבל אם הוא אומר, לא, אני החלטתי שאתה צודק, אז זה לא שני כסובים. אז כתוב אחד נכון וכתוב שני לא נכון. שני כסובים אמיתיים. כתוב אחד אומר, השם אלוקינו, השם אחדנו, דלבדוי. כתוב שני אומר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, וכל מה שיש בשמיים ובארץ, וכל מה שאנשים חיים בעולם. פה זה יש בשמיים. כן, אז זה שני כתובים שמכחישים באמת. אתה לא, המסקנה היא לא שתגיד למעלה יש ולמטה עין. לא, יש גם עולם שהוא יש וכאן. העדת תחתון שלמטה יש ולמעלה עין, זה גם כתוב, שני הכתובים היינו מכחישים זה את זה, או ככה או ככה. אז כל יום לפני התפילה, אתה אומר, על מה אני הולך להתפלל? איך לחבר בין שני הכתובים? שמה? שמה שהעולם נראה כיש, כל עניינו כדי לבטל את היש ליין. היש הזה עניינו, שעל ידו אני אניח תפילין וישמור את השבת, ואני אתפרנס ואתן צדקה. למה יש את כל היש של אלומה הזה שהוא מכחיש? כדי שבאמצעותו יתגלה היש האמיתי. ומי שלא חי בהכחשה הזאת, אז אחד מהשתיים, או שהוא נכנע לכתוב השני, או שהוא צדיק גמור ולא יודע שיש עולם. אבל אדם כל יום לפני התפילה הוא אומר, תשמע, אני נמצא באיזה הכחשה, אני לא יודע, לא יודע מה. בספרים כתוב דבר אחד, העולם מספר דבר שני, ומה שהעולם מספר גם התורה אומרת ככה. אז צריך את הכתוב השלישי, שיודע להכריע ביניהם, להכריע פרוש, לחבר את העניין. וזה כל המצוות, לחבר יש להם. במילה אחת, אדם קם בבוקר, כל מה שהוא עושה, זה או לחזק את היש הנפרד, או לחבר את היש עם היש האמיתי. וזה כל רגע, כל רגע, כל רגע. אתה מחזק את היש הנפרד, אתה מבסס אותו יותר חזק. מה זה דבר שלישי?
מחבר את היש האמיתי. מה זה? מה זה? התורה. התורה מלמדת אותנו. תפילה, לא? כן, אני מגש להתפלל, בקש הקדוש ברוך הוא, אני מתפלל שכל היום אני אצליח לחבר את היש האמיתי עם היש האמיתי. על זה אני הולך להתפלל. אני הולך להתפלל לקבל את הכוח השלישי הזה שיודע לחבר בין היש האמיתי ליש להם. על זה אני הולך להתפלל. זה מה שמפריע לי, ועל זה אני הולך להתפלל. ואחר כך אני לומד תורה איך לחבר. איך לחבר בין הדברים. אני מתפלל על זה שאני ידע לעשות את ההכרעה בין שני הכתובים האלו, בין שני הדברים שמכחישים אחד את השני. אבל כל רגע נתון של האדם זה או ביטול היש על העין, או שהוא מחזק את היש, מבסס את היש יותר. אבל הדעה של האדם זה לחבר את היש לעין. תהיה ביטול היש, זהו שאמרו רזל, הוקשה כל התורה כללי תפילין. כי בתפילין כותבים אחד על כלב גשמי ששושו מקליפס נויגה, שהוא יש ונפרד. ונכלל בבחינס עין, שנעשה כלי ללוקות השורי על בבחינס איכות. למה אומרים שכל התורה הוקשה לתפילין? מה זה תפילין? לוקחים דבר גשמי, ומחברים אותו למצווה, וכך הוא עניין כל מצוות התורה. ומה גם בקורבנות היו רואים ביטול זה בפועל ממש, שעיקר הקורבן שיוכל לבהמה או עוף בבחינת אש למעלה, שהיה יורד בגלי ממש. הרי זה ביטול היש לעין בפועל ממש. קח את כל המצוות, מה עניינם? לבטל את היש לעין. אתה לוקח בהמה, מה יש לי בהמה? לעשות תפילין. מה יש לי כסף לתת צדקה? מה יש לי קורבן להביא אותה לעלות למעלה? אז כל המצוות עניינם לחבר היש לעין. יש לי כסף? איך אני הופך את הכסף ליש לעין? איך עם הכסף הזה אני עושה את הרצון של היש האמיתי? וכן הוא גם גיא מצד זוקה, שהממון שיגע עליו בכל רמח איבריו עד שירוויחו, נותן לעני, דלית למגרמי כלום, הרי זה ביטול היש לעין. הרווח את הכסף, וכן הוא גם מצוות תלמוד תורה, אגם שהוא המשכת הלוקות למטה, אבל המשכה היא על די ביטול היש, כמו שכתוב ודיברת בהם, סמוך לבכל נפשכו. אתה מדבר דברי תורה, זה כוח הדיבור שאכלת בשביל, שתוכל לדבר דברי תורה. כי הנה צריך להבין פירוש בכל נפשך, או שהוא אפילו נותן לתפשך. אם כן, הרב נאמר בכל גופך. למה זה כל נפשך? אך העניין דקאי גם כלל דיברת בהם דקטיב בטרי. שכל מה שיקרא וישנה, מקרא ומשנה, לא יהיה נפשו מסך ומבדיל. כאילו עושה וקורא ושונה. לכמו שכתוב, דבר ששמתי בפיר, אני המשנה מדבר אז בפירו. אתה לומד תורה, אל תדבר שאתה יש. כל לימוד התורה, שים את הנפש, אני לא מדבר. הפה שלי כרגע הוא אמצעי לגילוי השם. יש לי פה שאני אוכל לומר ברכה. יש לי פה שאני אוכל להגיד דבר תורה. יש לי פה שאני יכול לעזור לבן אדם. הפה שלי לבטא, הפה שלי בשבילי, לאכול, לשתות, לדבר מה שאני רוצה. אתה מחזק את היש. ודיברת בו בכל נפשך, שאתה מבין שכל הדיבור שלך זה לגלות את היש האמיתי. ושלושה דברים אלו, שזה תורה, תפילה וגמח, הם כללות כל המצוות, כמו אם רזה, שלושה דברים הלא עומד, על תורה לא יודע שהוא כמונות ועל גמח. וכמו כן כל פרטי המצוות, שתכליתם ויסודם הוא ביטול היש לעין. כמו שכתוב, היצבנו השם לעשות כל החוקים האלו, ירס השם, הרי שתכליס המצווס הוא ירס. אז הנשמה מתעלה לסבב כל העלמין, על ידי קיום המצוות בעולם הזה. מה כל עניין קיום המצוות? ביטול היש לעין, זה עניין המצוות. תפילין, קורבנות, צדקה. התוכן הפנימי שאדם מוסר את נפשו להשם, שבמקום שהוא מבסס את היש שלו, לכן המילה הראשונה שאומרים בתחילת היום זה מוי דעני. אני מודה לך שהאמת, אני מודה לך שהאמת היא כמו שאתה אומר. אני מודה לך שהאמת לא איך שלי נראה, ואני מודה לך כמו שאתה אומר. אתה אומר שלמעלה יש ולמטה עין, אני מודה לך שזהו האמת כמו שאתה אומר, ועכשיו אני צריך את הדף איך לחבר את זה בין היש לעין. היש לעין זה בעולם העשייה? בעולם העשייה, ודאי, היש הגשמי. זה כל זמן שיש דברים גשמיים בעולם, אז אנחנו צריכים לבטל את היש לעין. כל דבר שאדם בא במגע, בירחת על זה ברכה, עשית על זה כוונה חיובית, אתה מבטל את היש לעין. כל דבר, אנחנו כל הזמן מתעסקים עם היש של העולם הזה, צריך לבדוק האם אנחנו מבססים את היש, או מחברים את היש לעין, מה התפקיד שלנו? להחזיר את העולם מיש לעין, לא צריך לשרוף את העולם, חס ושלום. לחבר את העולם עם המציאות האמיתית של העולם, זה העין האלוקי. זה לא פשוט, כי העולם צועק, תחזק את היש יותר. אתה אומר, העולם אומר, כן, העולם אומר, תחזק יותר את היש, שהוא נפרד. התפקיד שלי לחזק את היש, איך לחבר אותו לעין האמיתי. הלכה בשולחן ערוך. כל זמן שתפילין בראשו ובזרועו, אסור לישן בהם, אפילו שינת הרי, מפני שגנאי הוא לתפילין כשישן בהם והם מגולים.
ואם פרה סודר עליהם, ואין אמו אישה ישן בהם שינת תרי, אבל לא שינת קווה. שמה יפיח בהם. כיצד הוא עושה שלא ירדם בשינה וישן שינת קווה? יניח ראשו בין ברכיו, והוא יושב וישן. אין בשינה משום הסך הדעת, כפי שהסך הדעת הוא כשעומד בשחוק או קלות ראש, או שמטריד דעתו בצורכי הגוף הרבה. וכשישן, שוכח כל עובלי העולם. זאת אומרת, אז אם אדם, כמובן, כתחיל האדם צריך להוריד את התפילין, לא לישון עם התפילין. אבל אם האדם ישן בכזה אופן שראשו בין ברכיו, אז זה לא נקרא שהוא מסיח דעת, כי הסך דעת, הכוונה לומר, שאתה עושה דבר הפוך מן התפילין. אבל אם התפילין לא עליך, אתה יכול לישון שינת קווה, אם התפילין לידך, זאת אומרת, אבל כשהתפילין על האדם, אז לא אסור לאדם לישון. נהגו העולם להתענות שנופל תפילין מידו על הארץ ולא נרתיקן. והוא הדין אם נפל ספר תורה חס שלום, אפילו מנרתיקו, אסור להיכנס בתוך דלת אמות של מת או קבר תפילין בראשו משום לא יגל הרש. בית קברות שהוא מוקף מחיצה יש להחמיר, שלא להיכנס בתוכו כלל בתפילין בראשו, אפילו רחוק הרבה מן הקברות. שמה יתקרב בתוך דלת אמות של איזה קבר, בלי דעת. אבל חוץ למחיצה מותר, אפילו בסמוך לה. אם הוא נמצא מחוץ לבית הקברות ויש מחיצה, אז הוא יכול לעמוד אפילו אם הוא בתוך דלת אמות. באמת דברים אומרים שהם מגולים, אבל התפילין שמחוסים, שלא עליו, אין כאן לועג לרש. כתב מהרב. זין אדר תשנתתוו. הוותיק וחסיד איש הרי אלוקים נכבד ונעלה עוסק בצורכי ציבור הרב מורינו חיים נוח, המכונה דוקטור דנבורג. שלום וברכה. בנועם קיבלתי מכתבו מחפתי תשוות, אחר כך גם טופס מספרו על שולחן ערוך יורוי דואה בסימנים האחרונים, בו מתרגם השולחן ערוך וקיצור בשפת המדינה. יהי רצון מהשם יתברך, אשר מתאים לתפקידו של רב בכל הדורות, ובפרט בדורנו יתום זה, אשר כמה מבני הדור הנה לדאבוננו, או לצערנו, אומר לאביו ולאמו, למסורת שלהם, לא ראיתיו, מפני כי שמרו האב והאם אמרתך ובריתך ינצרו, יצליח להחדיר רוח עירת שמיים בחיי היום יום, של בני ובנות קהילתו. עירת שמיים המתבטאת במעשה בפועל, ולא רק במליצה יפה על דרך רגשות הלב וכיוצא בזה. וילך מסייפה לרישה, אשר מהלכות הבילות המתים רחמנה לצלן, שחיה אותם בדברי אלוקים חיים להלכות ביקור חולים ורפואה, עד שיבואו לאור החיים של אנשים בריאים בגשמיות וברוחניות, שהוא על די שיביתי השם לנגדי תמיד. הוא כתב חיבור על החלק האחרון שמדבר בעניינים של הבילות, תרגם את זה לשפת המדינה, שהבילים ידעו את ההלכות שלהם. אז הרב אומר לו שטוב שעשית את זה, אבל תדאג לקשי הקהילה, לכל השולחן ערוך, להחדיר באמירת שמיים, לא רק בהלכות של סוף השולחן ערוך, אלא תלך קדימה. יש שם לפני זה הלכות ביקור חולים וכן הלאה, עד שתגיע איתם לתחילת השולחן ערוך. בטח אינו מסתפק בדברים הנתפסים, אלא מחפש כל האופנים והדרכים לפעול בכיוון הנעל, על ידי מילה חיה. לא מספיק להדפיס ולתת, צריך לדבר. בלי פשרות ואופנים, למחצה ולשליש ולרביע. כי אם בדרך חיים הסתולה בשבילנו, על ידי תורתנו, תורת חיים. כתב שני. הרב החסיד איש הרי אלוקים עושה בצורכי ציבור, מורנו ישוע שיחיה. ומענה על משלום וברכה, מענה על מכתבו, מחפי שבט והקודמים, כן התקבל הפן שלו ושל בני ביתו. נהניתי לקרוא בו שגם הם רואים התפתחות הישיבה. בוודאי יוסיפו בהסקנות בזה לאבא, ומילא תתווסף בהתפתחות והתוצאות כמה פעמים ככה. ומה שכותב שחסר משפיע כדבאי וכולו וכולו. יש ישיבה וחסר שם איש רוחני משפיע. הנה אם היו מתחשבים בעניינים החסרים, תמיעני אם מישהו היה ניגש לעבודה. כי הרי אין שלמות אלא למעלה. אם אדם אומר, תשמע, אני אתחיל לפתוח משהו, מי יהיה זה, מי יהיה זה. אם אדם מתחיל מה חסר, אדם לא ניגש לעבודה. וכתבתי כמה פעמים שכיוון שהשגחה עליונה הביאתם למקום פלוני, בוודאי ניתנו להם הכוחות כפי הנצרח באותו מקום ובאותו זמן, מלבד שינצלו יכולת זו במילואה, שאז אפשר יתווסף גם ביכולת, על דרך המובא בעניין תלמוד תורה, שלאחר שיגעים ולומדים ככל האפשרי מצד האדם, לפעמים זה גוף המוסיף ביכולתו.
אומרת, אתה תעשה מה שאתה יכול. הקדוש ברוך הוא יאפשר לך וייתן לך כוחות, ויאפשר שיהיה יכולות יותר. כי ברגע שאדם עושה כל מה שהוא יכול, הקדוש ברוך הוא מרחיב את האפשרויות. וכפסק משנתנו, אשר אף דיין עליך המלאכה לגמור, הנה אין אתה רשאי להיפטר ממנה. בפרט שהזמן קצר, כי הנה זה עומד אחר כוסתנו, והמלאכה מרובה. המובן הוא פשוט שצריך לגייס את כל אנש הנמצאים במחנם הטהור, שלא לבד שכל אחד צריך להשתתף בעניין הישיבה, אלא צריך להוסיף עוד בזה מזמן לזמן, כי הרי דבר שבקדושה הוא הולך וגדל. בוודאי ימשיך בעניין הספרים כמו שכותב, תודה חמה מראש, בברכת מזל טוב להולדת הנכד שליטה, ברכת הצלחה בעבודתו בקודש, מתוך בריאות הנכונה ושמחה, מתאים לחודש זה שמחה בריבוי. יש דברים שחסרים, אבל אל תגיד מה חסר, תגיד מה אתה יכול לעשות. כל אחד צריך להתגייס לעשות מה שהוא יכול, לנצל את הכוחות שיש לו. אין עליך המלאכה לגמור, אתה לא רשאי להיפטר ממנה. כשכל אחד מגייס את כל הכוחות שבתוכו לעשות מה שהוא יכול בשביל חצת התורה והיהדות, פה הרב מדבר להשתתף בעניין של ישיבה שבנו אותה באוסטרליה לפני כמעט 70 שנה, אז בטח שיצליחו יותר ויותר.